היום נדבר לדבר הזה, ה-iFooted Shark Nano Slider, שהוא לדעתי הסליידר הממונע הטוב ביותר שניתן למצוא במחיר הזה. בואו נראה למה ואיך הוא יכול לעזור לנו כצלמים ויוצרי תוכן. הנה זה בא. שלום לכולם, אני סני דארי מאודיוטוקס. אנחנו כאן כדי לעזור לכם לייצר תוכן איכותי לרשת. בערוץ תמצאו סקירות מוצרים, הדרכות וטיפים מעולם האודיו והווידאו. אז אם אתם בעניין, הרשמו לערוץ עכשיו על ידי לחיצה על כפתור הסאבסקרייב, ואפעילו פעמון כדי לקבל התראה על כל סרטון. הננו סליידר הוא דו-כיווני על שני צירים, ממונע ונייד לחלוטין. זאת אומרת שאנחנו יכולים לתכנן צילום בתנועה של 360 מעלות של פנינג, צידוד, בסלייד של 20 סנטימטר על השולחן, ועד 40 סנטימטר בהתקנה על חצובה. כמו שאתם רואים, הטווח מוכפל כשהמכשיר על חצובה. המוצר עשוי ממתכת, מרגיש חזק ועמיד, קטן, קומפקטי, תכלס יכול להיכנס לכל תיק צילום סטנדרטי. ושוקל קצת מעל 2 קילוגרם. אם אתם צופים בערוץ שלנו, שראיתם כמה סרטונים, אז אתם יודעים כמה אני אוהב לצלם בי-רולס, והסליידר הזה פשוט מושלם בעיניי לצילום בי-רולס של מוצרים, שוטים דינמיים ברעיונות למשל, ובכלל שצריך לצלם בתנועה יציבה, איטית ומדויקת, מה שבדרך כלל פחות עובד בצילום ידני, בידיים שלי לפחות. אני חושב שהדבר החשוב ביותר בעזרי צילום מהסוג הזה הוא פשטות הפעלה ונגישות. אם המכשיר מסורבל ומסובך להפעלה, אנחנו לא נשתמש בו והוא סתם יעלה אבק על המדף, כמו הרבה מוצרים שקניתי בעבר. הננו סליידר נמכר כחבילה שכוללת תיק נסיעה, סוללה נטענת, מתקן לסמארטפון, כבלים מתאימים לדגמים שונים של מצלמות, והסליידר כמובן, ניתן גם להפעיל אותו ללא סוללה דרך כניסת USB-C, שגם תטעין את הסוללה תוך כדי עבודה שזה מושלם. אז בואו נחבר את הסוללה ונתחיל. לפני שנדליק את הסליידר, חשוב מאוד לשחרר את הנעילה בכפתור האדום, ממש ככה. ואז לבדוק שהוא אכן משוחרר. נוודא שהמכשיר יושב יציב על השולחן, ואם לא, נכוון את הרגליים שלו לפי הפלס שמותקן עליו. עוד דבר שחשוב לבדוק, כדי שלא יהיו לנו רעידות בתמונה, זה שהמתקן שהראש של המצלמה יושב עליו, יציב ולא רועד. ניתן לחזק אותו במידת הצורך בכפתור האדום והלא נוח הזה. אני חייב לומר. סיימנו את ההכנות, ועכשיו אפשר להפעיל את המכשיר ולהתחיל את שלב האיפוס, ריסט. נלחץ לחיצה ארוכה על כפתור ההדלקה, ידלק לנו מסך לבן עם הלוגו של החברה, והאיפוס יתחיל אוטומטית. זה השלב להתקין את המצלמה על הסליידר. אז אני אחבר את הראש, במקרה הזה K5 של iFootage, שאני מאוד אוהב להשתמש בו, אבל כמובן שכל ראש מצלמה לא כבד מדי יעבוד מצוין. דרך אגב, אני רכשתי את הננו סליידר בחנות שנקראת ABS, שהם גם היבואנים של iFootage, ובכלל, אחלה חנות לדעתי. השארתי לינקים לרכישה של הננו סליידר, וכל הציוד שאני משתמש בו בתיאור הסרטון כאן למטה. חלק מהלינקים הם אפילייט, כך שאם החלטתם לרכוש משהו, עזרתם לנו בלי שזה עלה לכם אגורה. יש לנו את הכפתור האדום הזה, שעוזר לנו לקבע את פין ההברגה, כדי שנוכל להבריג את הראש כמו שצריך. ממש ככה. חשוב לציין שיש מגבלות משקל, כמו בכל סליידר. על הננו נוכל להעמיס עד 3.5 קילו על שולחן, 2.5 קילו על חצובה, ו-2 קילו ורטיקלי. זאת אומרת שהסליידר יכול גם לעמוד ולצלם מעלה ומטה, כמו שאדגים לכם עוד מעט. במקרה הזה אנחנו עם מצלמת סוני אלפא 6600, כלוב מלא של סמול ריג, עדשת סוני 16-55 f/2.8 וראש ה-K5 של iFootage, ואנחנו עדיין מתחת ל-1.8 קילו, כך שאנחנו יכולים ליהנות מכל אופציות התנועה של הסליידר. זהו, סיימנו מהכנות ואפשר להתחיל לצלם. יש שתי דרכים לשלוט בסליידר, ממסך המגע והכפתורים שעל המכשיר עצמו, או דרך אפליקציה יהודית. אישית אני תמיד מעדיף לשלוט דרך המכשיר באופן פשוט ומהיר, אבל אני חייב לומר שהאפליקציה של iFootage מפתיעה לטובה, מתחברת בקלות למכשיר, מאוד ידידותית ונגישה. אבל בכל זאת, אחד היתרונות החזקים במכשיר הזה הוא פשטות ומהירות ההפעלה, אז הדרך הטובה בעיניי להשתמש בו היא פשוט ללחוץ בסליידר על שני הכפתורים בו זמנית, כפתור הפאוור וכפתור הפונקשן, לכוון את המצלמה לפריים ההתחלתי, ממש ככה, איך שמתאים לנו, ללחוץ שוב על פונקשן, וזאת תהיה נקודת המוצא שלנו. נזיז את המצלמה לנקודת היעד הרצוי, נכוון את הסלייד והפנינג, ונלחץ שוב על פונקשן. זהו, קצר ולעניין. פריים ראשון, פונקשן, פריים שני, פונקשן. ואז במסך המגע נוכל לבחור כמה זמן ייקח לסליידר להגיע מנקודה A לנקודה B, לשם ההדגמה בואו נגדיר 20 שניות, נחזור בחזרה, נלחץ פליי, נוכל לבחור שהתנועה תחזור על עצמה. בלופ, נלחץ שוב פליי, הסליידר יגיע לנקודת המוצא שקבענו, נלחץ רקורד במצלמה, ושוב פליי. אתם יכולים לראות ולשמוע שהתנועה חלקה ושקטה. הסליידר ימשיך את הלופ עד שתיגמר לו הסוללה, שזה אומר הרבה זמן. כדי לעצור את התנועה, נלחץ שוב פליי. יש לנו אפשרות גם לבחור בטיימלאפס וסטופ מושן במסך המגע עצמו, ועם המכשיר קיבלתי גם כבלים מתאימים לרוב המצלמות הנפוצות. כמו שהזכרתי מקודם, ניתן להתקין את הסליידר על חצובה ולהכפיל לטווח התנועה שלו ל-40 סנטימטר, שזה להיט. הבת שלי אומרת שלהיט זו מילה של זקנים.
אני מקווה שאתם חושבים אחרת. אוקיי, עכשיו בואו נתקדם לתנועה ורטיקלית. כדי לחבר את האלפא 6600 לצילום אנכי, נצטרך L-bracket כמובן. זאת אומרת, איזשהו מתקן בצורת L או רש. אבל הפעם אני רוצה להראות לכם גם את המתקן לסמארטפון שמגיע עם הסליידר, ומאפשר לנו לצלם באייפון או באנדרואיד שלנו, בקלות ובפשטות, על המכשיר עצמו. יש כמה חסרונות קטנים ששמתי לב אליהם, כשבחנתי את המכשיר, שחשוב לי לשתף. כשצילמתי על הסליידר, עם עדשת זום, בוא נגיד, אזור ה-70 מילימטר ומעלה, יכולתי לראות רעידות קלות מאוד בווידאו. לא משהו רציני ובהחלט ניתן לטיפול בקלות בעריכה. וגם שמתי לב שה-IBIS, מנגנון העיצוב הפנימי של המצלמה, צריך להיות כבוי. אחרת הוא עלול לייצר קפיצות מוזרות בתנועה. ובכלל אני חושב שאם עיקר העבודה שלכם הוא צילומי מקרו עם עדשות כבדות ופוקלנס של בוא נגיד 90 מילימטר ומעלה, הייתי בוחר סליידר כבד ומסיבי יותר. לסיכום אני חושב שהנאנו סליידר מוצר פשוט מעולה. קל ומהיר להפעלה, קטן ונוח לניוד, ובמחיר מדהים ביחס למה שהוא נותן. הנאנו מתאים לצילום מוצרים, בירולס, רעיונות, טיימלאפס, סטופ מושן, מה שיכול לעזור לצלמי וידאו ובכלל ליוצרי תוכן. חברים, אם אהבתם את הסרטון, תעשו לייק חזק. זה עוזר לנו מאוד. אם התוכן עניין אתכם, הרשמו לערוץ, אפילו פעמון, כדי שנוכל להגיע אליכם עם כל סרטון חדש. כתבו לי בתגובות, שאלות, הערות, פרגונים. אני מבטיח לענות בטיל על כל דבר. סני דארי מאודיו טוקס, נתראה בקרוב.